מתאפרת ב4 בלילה? כי בא לי להתאפר ב4 בלילה. למה חסמתם את מי שכתב לי מחורת מסריחה הלוואי ותמותי? לא הבנתי, למה חסמתם? וואי, תקשיבו מנחים, אם אתם לא יודעים את מי לחסום, אני אחסום אתכם, אוקיי? לא לחסום אנשים שכותבים לי, כאילו, למה שתחסמו? לא אכפת לי, לא אכפת לי, שיכתוב לי מה שהוא רוצה, מה אכפת לי? וואי. את בקשר עם אמא שלך, היא מתה. אני לא יכולה עם המשפחה הזאת, האדישה הזאת. אני לא מפחדת כלום. בחיים אני באמת שלא מפחדת מכלום, חוץ מחיות. מה את מכינה? כן שירה, מה אני מכינה? מה אני מכינה? את לא רואה מה אני... יואו, אין לי כוח, אין לי כוח. אימא'לה, אנשים מטומטמים. וואי, אני ממש אוהבת אותך, ואני... למה אתם לא חוסמים אותה? מנחים? לחסום אותה. מישהו כותב פה פעמיים, וואי, מלא, אין לי כוח, באמת, אין לי כוח ללייב הזה, אין לי כוח לאנשים. באמת שאני לא מפחדת מכלום חוץ מרוחות רפאים, אז מה ביקשתי? טוב, אתם לא כותבים כלום, אני מחכה.